של לקחת סנדקאות. יכול להיות שיבואו יכבדו אתכם בסנדקאות, אז תדעו שהמנהג של הרבה מגדולי ישראל היה לשאול שאלה ראשונה, האם את הסבא מצד זה ואת הסבא מצד זה כבר כיבדתם. הרבה מגדולי ישראל הקפידו על העניין הזה, כדי לא לזלזל בכבודם של המשפחות. לפעמים את המשפחה שמים בצד ולוקחים אנשים מבחוץ, וזה לא הנהגה נכונה. מה האדם אומר, אבל מה, אני אקח את אבא שלי? אבא שלי, אני יודע שהוא היה בגלגול הקודם צדיק של טניה, אבל בגלגול הזה הוא רק בדרך, הוא לא הגיע עדיין לשם, אז מה, אני אקח אותו לסנדקאות? אז התשובה היא כן, המצווה הגדולה הזו שאתה עושה, שאתה מכבד את אבא שלך, יש לה משמעות מאוד עמוקה, ואל תזלזל בזה, זה דבר שהוא חשוב, זה דבר שהוא נכון, אז כיבוד אב זה דבר נכון. היה, אז מנהג אשכנזים זה שגמרנו, ומנהג הספרדים זה שאיך אומרים, יכולים אפילו לתת לילד נוסף. זה הבדלי מנהגים. הרב, צריך לשים לב לדבר אחד, יש כאלה שמעדיפים לכבד בסנדקאות את הבוס שלו, מישהו רוצה ויקרוב, שיש שיקולים אחרים על פני קודם לבקש. קודם כל צריכים לקחת בחשבון, קחו בחשבון, סנדק צריך להיות מישהו שנותן השראה לילד, וזה לא רק הסנדק אלא גם המוהל, יהודי שטובל כל יום במקווה, ויהודי שלומד חסידות, ויהודי פנימי, ויהודי שלא משקר, יהודי פנימי, זה מעבר לזה שהמוהל צריך להיות מומחה, שזה א' ב', אבל מה ג' ד' זה הדברים הללו, כי גם המוהל משפיע על הילד, כמו הסנדק. וזה אנשים משום מה לא יודעים, כמו הסנדק, כמו הסנדק, ולדעות מסוימות אפילו יותר. יש אפילו כוונות מאחידה ומועלים שהם, כמו שאומרים, אנשים יראי אלוקים, הם מכוונים כוונות מסוימות בשעת המילה, והם יכולים לגרום שהילד הזה לא יהיה לו ניסיונות בענייני ברית. אחידה יש לו סדר, אבל זה תלוי מי זה המועל. אם המועל הוא, איך אומרים, אדם שעסוק בתורה, במצוות כל הזמן, או שהוא זה, אבל קודם כל המומחה. אחרי המומחה, זה השלב השני. מה זה מצטק? מומחה. דבר ראשון צריך להיות מומחה, אבל אחרי מומחה יש חשיבות גדולה. עכשיו, סנדק עצמו, לא כל דוד ג'אבר במשפחה, שהוא חברמן ומחייכן, זה הסנדק הראוי. סנדק צריך להיות יהודי ירא שמיים, כמו שאמרתי על המוהל, הוא צריך להיות יהודי פנימי, יהודי, איך אומרים, אמיתי, זה פחות או יותר, אם זה תלוי בנו. מה יותר כיבוד הורים? הכיבוד הורים זה מצווה. נגיד אבא שלו. אז זהו, אני אומר, כלל שזה מצווה, הוא אבא שלי, אז אני עושה כיבוד אב, אז המצווה מחפה על הכל. לגבי הסנדק. כן. סנדק לא כתוב בשום מקום שהוא צריך לשלם, חוק פסוק. יש אנשים שהם רוצים סנדקאות, אז הם מציעים תשלום. אבל זה לא, אין דבר כזה שהסנדק צריך לשלם, הוא לא צריך לשלם. מה שכן מקובל, כתוב שהסנדק, תראו, אצל הספרדים להיות סנדק זה דבר מאוד יקר. קודם כל הוא משלם את הברית, אחר כך הוא משלם, יש כמה כללים בזה, הוא משלם, הוא קונה לילד את התפילין, הוא עושה לו את הבר מצווה, יכול להיות שאפילו את החתונה הוא עושה לו. קיצור, זה חתיכת סיפור. אתה שואל איזה ספרדים אלו? יש קהילות אצל הספרדים שזה מאוד מאוד חזק. אתה צריך שלא יהיה בברית? לא, הוא משאיר בצבא, הוא משאיר לו בצבא, זה כמו ילד שלו, הוא משאיר לו בצבא אפילו. עד כדי כך, זה אצל הספרדים יש. אבל אצל האשכנזים היה מקובל שהסנדק נותן משהו לילד, נותן לו איזשהו מתנה, קונה איזשהו דבר שהוא ישתמשו, נותן השתתפות, זה כן היה מקובל. אתם שואלים אותי האם הרבנים עושים את זה, למעשה הם לא עושים את זה. הם יעשו את זה, אולי לא יישאר להם חשבון בנק, מה? לילד או לאבא של הילד? לילד, לילד, משהו לילד, כן. אין בעיה בזה. קוואטר אין שום בעיה. זה מצווה אפילו. אם אשתו לא נמצא במצב של טהרה, אז כבר אמרתי כמה פעמים מה שהאחידה כותב, לא כתוב בשום מקום שהיא צריכה להעביר לו מיד ליד.
באים, שמים על השולחן, והוא לוקח מהשולחן, ממשיך הלאה. אני יכולה לדעות, מה אתה? אם לא בזמן שזה... ודאי שיהיה. בהיריון היא לא יכולה. בהיריון לא, אבל בזה, החידה מביא כמה אפשר, הוא אומר, תשים קרית על קרית, וכשהוא יבוא, הוא ייקח מהקרית העליונה. זו האפשרות אחת שהוא נותן, זה קצת קשה, כדי שלא תהיה תזוזה וזה, אבל לשים על השולחן, מה הבעיה? הם לא צריכים לעשות את זה ליד כולם גם כן, יכולים... אתה לא מזמינים? לא יודע, שואלים, אם אתה לא בזה... אבל זה לא, זה לא מה שכתוב בהלכה. אישה שנכנסה להיריון, והיא תוך כדי מניקה גם כן, הרופאים אומרים שהיא צריכה להפסיק מיד להניק. ככה הרופאים אומרים, זה לא רופאים אומרים, רש"י אומר את זה במסכת כתובות. רש"י אומר שהיא צריכה להפסיק. אני, חלק מהרופאים אומרים כך, ויש רופאים היום, איך אומרים, בדעות החדשות, הם טוענים שזה לא. היא יכולה להמשיך עד שזה יפסק לבד. מי שרוצה לשמוע לרש"י, שתפסיק מיד. למה אני אומר מי שרוצה? למה אני לא מחייב? כי יכול להיות שישתנו העתים. להפסיק את ההנקה, מיד. מיד שנכנסה להיריון. למה לא? הוא אומר שמעשה החלב משהו לא בסדר. משהו בחלב נעשה לא בסדר, זה סכנה. ילד שהפסיק לינוק, ילד שינק, עד איזה גיל אפשר לינוק? ילד רגיל עד גיל 4, ילד חולה עד גיל 5. כשהוא הגיע לגיל הזה צריך ללמד אותו לברך לפני שהוא יונה. מותר על פי ההלכה. ילד שהפסיק לינוק 3 ימים רצופים, מעת לעת, 72 שעות, לא ממשיך לינוק. אלא אם כן, זה היה... מסיבת חולי, או שהאימא נסעה לאיזשהו מקום, אבל לא בכוונה. אבל זה רק אחרי גיל שנתיים. למה? מכיוון שזה הפך להיות שתייה, זה כמו שרץ, הוא יונק מ... השוטה מגוף אדם ישירות, זה שרץ. אז רק אחרי שנתיים? של השלוש ימים זה רק אחרי שנתיים, כן. רגע, זה מה... לא, אבל אם האימא לא התכוונה... אז רק רגע, הוא לא הבין, אז תן לו לפני, קודם כל מה שצריך להבין, ואחר כך נשאל שאלות חדשות. לא בעניין של השרץ. ילד... השלושה... כן? השלושה, לא בעניין של השרץ. ילד יכול לנהוג עד גיל שנתיים. זהו. אם הוא יונק אחרי שנתיים, בגיל 4, 3, 4, אז אם הוא הפסיק 3 ימים, לא ממשיכים אחר כך. למה? האם זה עניין של... אונס כזה או משהו... אבל אם זה אונס אפשר להמשיך. אבל מה איפה השרץ? שרץ, אמרתי, שלשתות מהגוף של האימא ישירות. למה אסור לאיש לשתות מזה? כי זה כמו שהוא אוכל שרץ, אה? נכון, כי הוא הפסיק 3 ימים, אז זה הוכיח שהוא מסוגל גם בלי זה, אז אם הוא שותה, זה כמו מבוגר, כמו שרץ. זה ה... אפשר, שימוש חיצוני הוא בכלל לא בעיה. אסור להשאיר... ילד הוא לא, הערווה שלו היא לא ערווה בן עד גיל 9 ובת עד גיל 3. ואף על פי כן כתבו הפוסקים לא להשאיר אותו חשוף בלי בגדים הרבה זמן. מסיבות... לאור נר, מסיבות אחרות. ילדים שבוכים הרבה, אז לפעמים ההורים נכנסים ללחץ מהבכי שלהם, אין ממה להיכנס לחץ. כתוב בספרים קדמוניים, ספר חובת הלבבות ועוד, שהקדוש ברוך הוא עשה במוח איזשהו דבר שחייב לצאת, איזה רעל מסוים במוח שצריך לצאת, ובבכי של הילד הוא יוצא. אז לכן, מצד אחד אנחנו לא, אם הוא בוכה, מרימים אותו, אבל כשהוא לא נרגע, לא צריך להיכנס למתח. זה חלק מה... זה חלק מהעניין. מה אתה אומר? אז סימן שהמוח שלו הולך להיות יותר ויותר נקי, כן? כל השמוץ, אתה יודע מה זה שמוץ? ג'יפה. כן, ג'יפה, ג'יפה ביידיש. שמוץ בלדינו. כל השמוץ יוצא, כך כתוב בחסידות. טוב, מוריי ורבותיי, אני עכשיו עובר לנושא אחר, אם יש לי כמה זמן. כמה זמן יש לי?